ה-21 התקיים היום בתל אביב בסימן המאבק לשוויון נמשך. וציין שנה למחאת הלהט"ב הגדולה, שבמרכזה עמדו השביתה במשק והפגנת הענק בכיכר רבין. הייתה מחאה ענקית לפני שנה, עדיין מחכים לשינוי, אנחנו נראה אולי איך הבחירות, יהיה כן שינוי. ולפני שנתיים גם הייתה מחאה סביב חוק האימוץ, שגם שם הממשלה הבטיחה שיהיה חוק אימוץ שוויוני בישראל, שכל זוג בישראל יוכל לאמץ, וגם לזה עדיין מחכים. מכל רחבי ישראל והעולם, בסך הכל כרבע מיליון צועדים וצועדות הגיעו למצעד הזה, שיצא מרחוב בוגרשוב, עבר דרך טיילת הרברט סמואל, ונגמר בהפנינג ריווי אומנים ואומניות בגן ש... עניין אחר, על רקע המלחמה באוקראינה, מודיעות היום פינלנד ושוודיה על הכוונות שלהן להצטרף לברית נאטו, והצד הזה זוכה גם לתגובות חריפות מצד הרוסים. מואב ורדי, ראש תחום חוץ, האם יש עכשיו חשש להתלקחות של עימות באזור הזה? אי אפשר לפסול תסריט כזה. תראי, הרי פוטין פלש לאוקראינה כנראה בגלל הרצון שאוקראינה לא תצטרף לנאטו. מכיוון שכל מדינה שמצטרפת לנאטו וחברה בברית, אחת על אדמתה מוצבים טילים הערבים, טילים אמריקנים, במובן זה על גבולה של רוסיה, ועל פי הברית של נאטו, ברגע שמדינה אחת מותקפת, כאילו הותקפה כל הברית, וכל הכוחות של נאטו נכנסים ללחימה מול רוסיה. פינלנד יש לה גבול הארוך ביותר באירופה עם רוסיה, 1,300 קילומטר. אם אוקראינה הולכת להיות מערבית, ופינלנד מצטרפת לנאטו, פרט לבלרוס, כל החגורה המערבית של רוסיה מול חזית קרובה מאוד של נאטו. מבחינת הרוסים זה תמיד היה קו אדום. מן העבר השני, 73 שנים קיימת נאטו, פינלנד הקפידה מאוד לא להצטרף אליה, ולא בכדי. הלקח של פינלנד וגם של שוודיה היה שהדרך הטובה ביותר לשמור על ביטחונן מול הענקית ממזרח רוסיה, הוא להישאר ניטרליות במערך הזה. שוודיה 200 שנה של ניטרליות צבאית, וכל זה מסתיים היום. פינלנד מודיעה היום רשמית על כוונה להצטרף לנאטו. שוודיה, אותה מפלגה שמנעה את ההצטרפות לנאטו כל השנים, מפלגה סוציאל דמוקרטית, מודיעה היום שהוחלט על כוונה להצטרף לארגון הזה. זה מאוד מאוד דרמטי. הרוסים כבר הפסיקו את החשמל לפינלנד, מודיעים שיפסיקו גז, מציבים כנראה, עומדים, מאיימים להציב טילים בקלנינגרד, המובלעת הרוסית, מה שנאסר עליהם על פי האמנות עוד משנות ה-80 וה-90, כי מבחינת רוסיה מדובר כמעט בעילה למלחמה. עכשיו, לא מתחילה מלחמה מחר בבוקר, אבל אם פוטין פלש לאוקראינה, ואנחנו רואים איזה מחיר הוא מוכן לשלם שם, רק בגלל החשש שאוקראינה תצטרף לנאטו, שווה בדמיונך מה חושבים עכשיו בקרמלין, כשפינלנד ושוודיה, הגבול הארוך ביותר באירופה, הולך להצטרף לנאטו, בהחלט דבר מאוד מאוד מדאיג, ואולי הדבר המעניין ביותר, אומרת היום ראש ממשלת שוודיה, אמר גם הנשיא הפיני, 200 שנה של ניטרליות שירתו אותנו טוב מאוד. זה הפסיק לשרת אותנו ברגע שהקרמלין פולש למדינה אחרת וכתנאי לשלום מציב תנאים של שיעבוד. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להצטרף לחזקים. השאלה באמת עכשיו, האם זה יוביל להידרדרות או ייפסק רק כאן. ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان وولي عهد أبو ظبي محمد بن زايد رفضا طلبات الولايات المتحدة للتحدث إلى بايدن ما شي مديم وشاد لأخرونا السعوديين والأميراتيين أسوا كل كده لكبل كذا يخص مع بيت لوان هم كيفوا لكبل سيخه تليفون من بايدن شي يتمخ بهم אחרי שהחוסים בתימן הפגיזו אותם בטילים בליסטיים ושיגרו לעבר המלאטים. אבל לא רק שזה לא קרה, ביידן התעקש להוציא את החוסים מרשימת ארגוני הטרור כבר בימים הראשונים שלו בבית הלבן, ולא נראה שהוא מתכוון לשנות את זה. ואם כל זה לא מספיק, ביידן נחוש לחתום על הסכם עם איראן, היריבה השיעית הגדולה. ביידן עהד עהד סייע ג'דן, אסווא מן עהד בא אובמה, כמה יתעלק בלמלף איראן. אבל מה קרה עכשיו? למה פתאום השכים מהמפרץ משחקים אותה קשים להשגה עם האמריקנים? נראה לי שאתם יכולים לנחש לבד. אחרי עשורים שהמזרח התיכון היה האזור הכי אלים, בעייתי וגועש בעולם, הפעם רוחות המלחמה מנשבות באירופה. זה יוצר הזדמנויות חדשות, והמרוויחים הגדולים יכולים להרשות לעצמם לסנן את מלך הכיתה. ואם חשבתם שזה נגמר בלא לענות לשיחה מביידן, אז הסעודים ממש לא עוצרים שם. תראו את מי הם הזמינו לביקור מלכותי. الى دخول السعوديه والصين في مفاوضات مكثفه لدراسه الاطاحه بالدولار في بعض تبادلاتهما التجاريه بحيث تبيع الرياض نفطها لبكين باليوان هاجنزت سموتريتش انتوا فتحت بنبي خسكل اري انت بنصف لكل الصعود لو ما فين كلوم بيعادوت ميم زين كف بيت
והיה טיפלו אותה בנחלה לכם ולגרים הגרים בתוככם, אשר הולידו בנים בתוככם, והיה לכם כאזרח בני ישראל. אתה גם גזען, אתה גם בור ועם הארץ, אתה לא מבין שום דבר, לא בהוויה יהודית, לא בשאלה איך מגינים על העם היהודי, ואני מנסה לחשוב למה אתה חשבת שההצעה הזאת תעבור, כי נדמה לך שאתה תגדיר לנו מהו העם היהודי ומי הוא היהודי, מי הם היהודים. הנכדים האלה שהגיעו לארץ מברית המועצות לשעבר ומשרתים בצהל, תורמים למדינה יותר מכל הרבנים הקיצוניים שלך ביחד. ביחד. מי אתה שתקבע להם אם הם יהודים או לא יהודים, זכאים להיות אזרחים או לא להיות אזרחים? מי אתה ומי רבניך? חצופים. אתם רוצים לדבר בשם היהדות? אין נפש יהודית, אין נשמה יהודית אחת ואף מילה שאתם אומרים. מי אתם שתקבעו להם אם הם אזרחים ישראלים או לא אזרחים ישראלים? יושב פה בוגי אלון, בזמן שהוא היה שר ביטחון, הוא זה שהתיר את זה שיקברו אותם בבתי עלמין צבאיים, כי הם נלחמים למען מדינת ישראל. אז הגזענות מתבקשת להרכין את ראשה למול הגורל היהודי. לא שואלים אתכם, אתם לא תגידו לנו מה זה יהודים, אתם לא תגידו לנו מה זה יהדות, ואתם בטח לא תגידו לנו מי ישראלי ומי לא ישראלי. חברת הכנסת רעידה זועבי, רק מילה אחת. הקואליציה קיבלה בהפתעה גמורה את ההודעה על הפורשת החדשה, גם במרץ לא ידעו שום דבר. גם לי לא כל יום הוא יום דבש, אבל אין מה לעשות, אנחנו אנשים בוגרים. חברת הכנסת רינאוי זועבי מיינה את המכתב לבנט ולפיד. חודש רמדאן היה קשה מנשוא, המראות שהגיעו מהר הבית והלוויית העיתונאית אבו אקלה הביאו אותי למסקנה, לא עוד, אינני יכולה להמשיך לתמוך בקואליציה שמתנכלת לחברה שבאתי ממנה. אינני מודיעה על הסרת מועמדותי לכל מינוי עתידי ועל הפסקת חברותי בקואליציה. אני מנסה ליצור קשר עם העדה ואני לא מצליח, אבל אני מתכוון לנסוע אישית אליה הביתה. והוא אכן נסע אליה אישית לצד יושב הראש הורוביץ, אבל זועבי בכלל לא הייתה בבית וביקשה שיחזרו מחר. ובעוד היא מושכת זמן, בקואליציה כבר פונים אליה בהצעות. אני קוראת לחברתי רעידה שתחזור בה, שבכל זאת תחזור לקואליציה, נשמור על היציבות של הקואליציה, ואם לא, שהיא פשוט תתפטר מהכנסת. בקואליציה מקווים שרינאוי זועבי נכונה להגיע לפשרה, או לפחות לא לתמוך בפיזור הכנסת, ויש להם כמה סיבות לאופטימיות, החל ברמיזות שלה לחברים במרץ שלא תפיל את הממשלה, וכלה בהסקת מסקנות פשוטה מהתנהגותה השבוע. במהלך החודשים האחרונים עסקתי בלהביא הישגים. הבנו את חוק החשמל שמחבר עשרות אלפי משפחות לחשמל, אישרנו 5 מיליון שקלים לטובת מלגות לסטודנטים וסטודנטיות ערבים. בצד האמירות האלה, רק לפני יומיים נפגשה חברת הכנסת עם שר האוצר ובאה בדרישות שונות, אולי רמז לזה שהיענות לחלקן עשויה להשיבה לחיק הקואליציה. אבל באופוזיציה טוענים שראו את הנולד. היו הרבה מאוד מגעים עם הרבה מאוד אנשים. אני אומר לך בצורה מאוד ברורה, ואמרתי את זה קודם, זה יבוא בבום ובהפתעה. כך זה קרה. בליכוד מתלבטים אם להביא את החוק לפיזור הכנסת להצבעה בשבוע הבא, עכשיו כשהרוב עשוי להיות איתם. הממשלה הזו סיימה את דרכה. להערכתי יש רוב בכנסת להפלת הממשלה. ובינתיים הורוביץ מנסה לחבות שריפות בעזרת הבטחות לשותפיו לקואליציה. מרץ ואני מחויבים לכל מאמץ כדי לייצב את הממשלה ולהבטיח את המשך קיומה. את המחלוקות בממשלה נפתור בתוך הבית, כך כתב. אבל בינתיים הוא נאלץ להתמודד גם עם ביקורת מתוך מרץ על ההחלטה שלו מראש לשריין את רינאוי זועבי במפלגה. כולנו למדנו שכשבוחרים אנשים צריך באמת לפשפש בניינם קצת יותר, באופן קצת יותר יסודי. נדמה לי שלמד את זה בנט עם פרשיית סילמן ושיקלי. לצערי הרב, אנחנו לומדים את זה גם על בשרנו. וזה אולי לקח לראשי המפלגות באשר הם, אבל הוא כבר לקח מאוחר. אם ירצו להציל את הממשלה, יצטרכו לעבוד עם מה שיש. יהיו טעויות העבר אשר יהיו. זה היה הלילה האלים ביותר בירושלים מאז שומר החומות. הלילה הזה התחיל בהלווייתו של וליד השריף שנפצע לפני כחודש במהומות במסגד אל-אקצא. מותו של השריף נקבע בשבת האחרונה ואתמול נמסרה גופתו למשפחה. אקצא חיים, שודה ומאים! אקצא חיים, שודה ומאים!
גופתו של השריף הועברה למסגד אל-אקצא, שם נשאו רבים תפילה בעבור. אמרנו את דברי הארוחה עם הקדוש, שעם ישראל חייב לרדת לשער הנון של התומה, שזה זנות ומשקף זכר, שמשמור מה שקורה בתל אביב ובעוד מקומות בארץ, וכפירה, זה שער הנון של התומה, כדי שנוכל לזכות, כשהמשיח יבוא, לשער הנון של הקדושה. אי אפשר לקבל פתאום את שער הנון של הקדושה, בלי להיכנס קודם לשער, שעם ישראל נכנסים קודם כל לשער הנון של התומה. ועכשיו יש אנשים רבנים שמזכירים את הערב רב, יש קבוצה קטנה של ערב רב שהם לא יזכו להיגאל, והם מסיתים את עם ישראל, אבל אנחנו לא יודעים מזה ערב רב, אולי יש קבוצה של 10 אנשים, 20 אנשים, אבל כל עם ישראל, איפה שהם לא יהיו, באיזה מצב שהם לא יהיו, הם יגאלו. כתוב, ועמך כולם צדיקים, זה פסוק בישעיה, אי אפשר לבטל את זה. עכשיו, זה חלק אחד לעניין גוג ומגוג, שאין מה להיבהל מזה, זה לא קשור אלינו, זה נקמה בגויים, ואנחנו עם ישראל, כולם יגאלו, והשם ישמור על כל עם ישראל. עכשיו, לגבי החלק שעכשיו הפיגועים שקורים, הסדרת פיגועים שקורים, זה צריך להבין שזה חלק שני, שבגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את כל עם ישראל, את כל תל אביב, אנשים שגם מחללים שבת והכל, ולצערנו, עם ישראל הוא עם קשה עורף, וצריכים להחזיר אותם בתשובה בדרך של יראה, יראה ממש, להפחיד אותם, אז הקדוש ברוך הוא עושה לזמן קצר פיגועים, וככה כתוב בנביא ישעיה, ואנחנו נביא את הפסוקים, ואחרי זה מיד הקדוש ברוך הוא יהרוג את כל הערבים וכל האויבים שיבואו, הקדוש ברוך הוא מיד יחסל את כולם, ואין מה להיבהל מהפיגועים עכשיו שקורים, זה לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כל הערבים, כל האסונים שלנו, ומיד משיח בן יוסף יתגלה. יש פה שתי חלקים, נחזור על זה, חלק אחד נקמה בכל הגויים, חלק שני, הפיגועים שקורים פה בבני ברק, שקרו בבאר שבע, בחדרה, זה כדי לעורר את עם ישראל שיעשו תשובה, גם מהפחד מזה שהערבים פתאום מגיעים אלינו ככה, וגם מזה שפתאום יראו איך עירת הרוממות שבורא עולם הורג את כל הערבים במכה אחת, גם מזה יחזרו בתשובה. וזה נביא מפורש מנביא ישעיה, נביא ישעיה, פרק נ"ט, פסוק, פרק נ"ט בנביא ישעיה, פרק נ"ט, פסוק י"ח, כעל גמולות, כעל ישלם חמה לצריו, גמול לאויביו לאים, גמול ישלם, שהקדוש ברוך הוא הולך לשלם גמול לכל האויבים של עם ישראל, ואז כתוב, ממשיך הנביא ישעיה, בפרק נ"ט, פסוק י"ט, ויראו, יהיה יראה, יראה מהקדוש ברוך הוא, ממערב את שם השם וממזרח שמש את כבודו, כי יבוא כנער צר. רוח השם נוססה בו, מיד פסוק אחרי זה הובא לציון גואל, ושווה פשע ביעקב נאום השם. מה הכוונה? זה מסביר הרד"ק הקדוש, הוא היה מקובל, זה רבי דוד קמחי, הוא היה מקובל קדוש. מה זה העירה שתהיה? ויראו ממערב את שם השם, כי יבוא כנער צר. מי זה? צר זה מי שצורר, מלשון צורר, מי שצר את עם ישראל. והוא ממש מדבר בפירוש על הפיגועים שקורים עכשיו, וגם על זה שיפסיקו הפיגועים. מפורש, מפורש, הרד"ק ברוח הקודש מדבר על הפיגועים שקורים בארץ ישראל, בבאר שבע, ובחדרה, ובבני ברק, בפרדס קץ. הנה בבקשה, הרד"ק בפסוק י"ט, דיבור המתחיל ונססו, מסביר דברים עצומים. כתוב, הוא אומר ככה, בדברי חז"ל כתוב, אם ראית דור שצרות רבות עליו, חכה לו, חכה למשיח, שנאמר כי יבוא כנער צר, זה הפסוק שהבאנו. וכתוב אחר כך כתוב, הוא בא לציון גואל. ויש לפרש, מסביר הרד"ק, מה הכוונה כי יבוא כנער צר, מי זה הצורר שיבוא. ויש לפרש כי יבוא כנער צר, שהכוונה היא טעם למה שאמר, למה יהיה הירה מבורא עולם, למה יראו מהשם, כי יבוא כנער צר, ומי זה? כי יבוא גוג ומגוג, שהוא הצר, הצורר, בארץ ישראל, הוא מסביר הרד"ק שזה האויבים הערבים בארץ ישראל, מילים מפורשות של הרד"ק, אז הוא יבוא כמו נער ששוטף ובא במרוצה, המונים יבואו,
ואז רוח השם נוססה בו ותחלנו מן העולם. מיד הקדוש ברוך הוא יחס... זה יהיה לזמן קצר שהם יבואו כדי שעם ישראל יהיה לו עירה, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל את כל האויבים הערבים שיבואו לעם ישראל. הוא אומר, כמו שנאמר בנבואת יחזקאל ובנבואת זכריה, ואז הובא לציון גואל, והוא אומר, כי אף על פי שיהיו ישראל בירושלים, הוא אומר שיהיה כבר מדינת ישראל, הוא מדבר, שיהיה מדינת ישראל ויהיה את עיר הבירה ירושלים, קודם שיבוא גוג ומגוג. כיוון שיבוא גוג ומגוג, אומר הרד"ק, אז יאמרו עם ישראל שלא בא להם הגואל, כי אם פתאום יראו ערבים שמגיעים בהמוניהם, הועיל והעובדי העבודה זרה באים ונלחמים עליהם, אבל אז כשהם יראו איך שהקדוש ברוך הוא שופט אותם, בדבר ובדם ובגשם שוטף ואבנה על גביש כמו שהיה במכת מצרים, אז הם אמרו, כשקיבה לציון גואל באמת, והוא לשווה פשע ביעקב, כי אז ישובו כל ישראל בתשובה שלמה. וזה הכוונה, רוח השם נוססה בו, שהשם ינוסס אותו בצורה של מעניין נס, בצורה של נס, שהוא מסביר, רוח השם תהיה נוססה בו בכל מחנה ומכה בחיל גוג ומגוג. אז אומר הרד"ק בפירוש מלא, שכשעם ישראל יהיו בירושלים, במדינה, במדינת ישראל, בארץ ישראל, גוג ומגוג יבוא, והוא מסביר שזה הצורר שנמצא בארץ ישראל, שזה הערבים, והם יבואו והם ילחמו, יבואו בהמוניהם לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל אותם. וכל זה בשביל, מסביר הרד"ק הקדוש, כל זה בשביל שעם ישראל שהוא עם קשה עורף, קודם כל יפחדו מהערבים פתאום שמגיעים בהמוניהם, יעשו תשובה מהירה, אבל בזכות זה, וגם מהירת הרוממות, שהם יראו איך שהקדוש ברוך הוא מחסל באופן ניסי, כמו במכות מצרים, באבן וברד ואש והכל, את כל הערבים ואת כל האויבים שיבואו, וגם יעשו תשובה מהפחד, מהירה, ויראו ממערב את שם השם כמו שהבאנו, גם יעשו תשובה מהפחד שפתאום מגיעים המונים של ערבים, שנביא את זה גם מהנביא יואל, שזה כתוב שם ממש מפורש מה שהולך לקרות, ואין מה להיבהל מזה, כי זה נבואה טובה, שבורא עולם אמנם עושה זמן קצר פחד, כדי שעם ישראל, עם קשה עורף, יעשה תשובה, כל מי שמחלל שבת, כל הכופרים, כל האתאיסטים, כל הקהילה הגאה, כל מי שלא שומר את המצוות, שיעשו תשובה, ואז בורא עולם מיד יהרוג את כל הערבים, וזה מדובר על הערבים, וזה הפיגועים, כמו שהרד"ק אומר, שזה יהיה צר שיבוא בארץ ישראל. ועכשיו, ואז נזכה מיד, ואז מיד המשיח יבוא. אז כמו שאמרנו, יש את החלק של נקמה בגויים, שמיליונים גויים יערו, ויש את החלק של הפיגועים שקורים עכשיו, שזה הרד"ק מסביר, והנביא ישעיה אומר מפורש, ועוד נביא יואל, שזה חלק כדי להחזיר את עם ישראל אחרי הנקמה בגויים, של מיליונים של גויים שהשם יהרוג אותם, כדי שעם ישראל יזכו לגאולה למשך בן יוסף ולרוח הקודש ולזהב ויהלומים מהגויים. והגאולה זה לא דבר משעמם. בגאולה אנחנו נזכה שיהיה לנו משרתים גויים, הכל כתוב בנביא ישעיה, ונקבל את כל הזהב ויהלומים מהגויים והכל. וכדי שנזכה לזה צריכים שנעשה תשובה, כי אין ישראל נגלים אלה בתשובה, וזה על ידי הפחד מהערבים שיבואו לזמן קצר, ומיד הקדוש ברוך הוא יחסל אותם, וגם זה עצמו יחזיר את עם ישראל בתשובה, כי יראו פתאום, וואו, יש בורא לעולם. פתאום הקדוש ברוך הוא מהשמיים, בום, יחסל אותם ממכות, ויגידו, הנה, יש אלוקים. יש אלוקים, חייבים לעשות תשובה. הנה, אנחנו רואים איך שבורא עולם מחסל אותם, את כולם, את כל הערבים שיבואו עלינו. אבל יהיה זמן קצר שהם כן יבואו ויעשו לנו פחד כדי שנעשה תשובה. ואנחנו נעשה תשובה גם מהפחד וגם מהירת הרוממות, שנראה את רוממות השם איך שהוא מחסל אותם. Rare case of monkeypox. Monkeypox is a rare, potentially serious virus. Con el virus de la viruela del mono. האם לעולם יש סיבה חדשה לדאגה? הלילה תושב בוסטון נכנס לבידוד אחרי שהובחן כמקרה ההידבקות הראשון השנה של הבעבועות הקוף בארצות הברית. However, the team thinking about the patient and hearing just over the weekend about some of the cases in the United Kingdom thought more broadly about the patient's diagnosis. ואכן, המקרה בארצות הברית אינו היחיד. בשבוע האחרון הובחנו מעל ל-30 מקרי דבקות בבעבועות הקוף ברחבי אירופה. מתבלטות מעל כולן, בריטניה עם 9 מקרים, פורטוגל עם 5, ובספרד בודקים 23 מקרים של חשד להידבקות בנגיף.
No es probable que vaya a generar una transmisión importante, pero no lo podemos descartar. Entonces tenemos que tener mucho cuidado. הנגיף, שבדרך כלל נשאר בגבולות אפריקה, עובר בעקבות מגע קרוב, גם במקרה של מעבר מבעלי חיים ובאופן פחות נפוץ במעבר בין בני אדם. הוא התגלה לראשונה בקופים ב-1958 ומשם שמו. עם זאת, כיום נראה כי מחרסמים הם מקור ההדבקה המרכזי. Interestingly, it often looks like chickenpox. The rash often starts on your face and then spreads to other bits of your body, including your genitals, and it can look blistery like chickenpox. הידבקות בנגיף מתחילה בהתקררות, חום, ממשיכה בכאבי ראש, ומסתיימת בפריחה בולטת על כל חלקי הגוף למשך כמה ימים. It's either that it's a more transmissible variant of monkeypox than any that we've seen before between humans, or there are behaviors that are associated with increased transmission. הזן שמופץ כעת הוא הזן המערב אפריקני, המתון מבין זני הנגיף, ולפי מומחים, עיקר המקרים מופיעים בקרב גברים הומוסקסואלים. It doesn't necessarily mean it's sexually transmitted, it just means that it's amplified among people who are in close proximity to each other. שיעור התמותה מהזן המערב אפריקני עומד על 1% בלבד, ועל אף ההתפשטות החריגה, המומחים אומרים כי אין סיבה לפאניקה, אבל צריך להסיק מסקנות. Behooves us all to think about a pandemic response or an epidemic response, not only to COVID, but to all of these other things, and I think monkeypox is a paradigm for many other things. מה שבטוח, אחרי שנתיים של קורונה, הבעבועות הקוף הן הדבר האחרון שאנחנו צריכים. We'll be right back.
שלום לכם עם ישראל בכל העולם. מדבר יוסף וקסמן. אני אמרתי בסרטון שלי בשם בלעדי בכל הרשת שהמשיח יבוא עד למד ניסן. הראשון לחמישי 2022, יום ראשון הקרוב. ואני ממשיך לומר את זה. כי בגמרא, שזה התורה שבעל פה, כתוב בניסן עתידין להיגאל. והתורה שבעל פה, משה רבינו בעצמו מסר אותה לעם ישראל. וגם בסרטון אני מביא ראיות על ביאת המשיח מהנביאים ישעיה ויואל. עכשיו, גם אם יהיה עיכוב של הגאולה אחרי למד ניסן, הראשון לחמישי 2022, יום ראשון הקרוב, אז מה שמשה רבינו מסר לנו בתורה שבעל פה, שבניסן עתידין להיגאל, זה לא מתבטל. כי אולי כוונתו על פסח שני י' אייר 2022, או שאנחנו לא מבינים מה הכוונה בניסן עתידין להיגאל. אבל כל הסימנים מראים שהמשיח מגיע עכשיו, שאומות העולם מתגרים זה בזה, רוסיה באוקראינה, ארצות הברית ברוסיה, וכל העולם מתערב למלחמה עם דעות שונות, וגם התפרעויות הערבים בארץ ישראל, בהר הבית ובכל הכפרים הערביים, וגם חמאס משתולל ומסית, וגם שתי חברי כנסת פרשו מהקואליציה, שזה סימן לסוף של מלכות אמינות והממשלה, שמיד אחריה תבוא מלכות משיח בן יוסף. וכל הסימנים האלה כתובים בגמרא, בתורה שבעל פה שניתנה על ידי משה רבנו בעצמו. כי בהר סיני משה רבנו נתן לעם ישראל גם תורה שבכתב וגם תורה שבעל פה. ומי שיש לו שאלות, למה אחרי חודש ניסן לא מגיע המשיח? זה בדיוק כמו שעם ישראל שאלו למה משה רבנו לא ירד אחרי 40 יום מהשמיים. ומיד השתחוו לעגל מזהב. ויום אחרי זה משה רבנו הגיע ושרף את עגל הזהב. אז אותו דבר בעניין הגאולה והמשיח. שהרמח"ל הקדוש אומר שזה חוק ולא יעבור. שלפני שהשם הוא האלוקים מביא ברכה וטוב לעולם, חייב להיות קודם חושך עצום בעולם. וכמו שהרמח"ל מגדיר את זה במילים המזעזעות האלו, לפעמים נראה שאלוקים עזב את עולמו ואינו משגיח עליו. ומסביר הרמח"ל הקדוש שזאת ההנהגה והחוק של השם הוא האלוקים, שלפני שמביא ברכה ושפע וטוב לעולם, אז השם הוא האלוקים עושה כזה חושך שנראה כאילו עזב את עולמו ואינו משגיח עליו. וזה מה שקורה עכשיו בעולם, שיש גם חושך פיזי לגויים וליהודים, שזה המלחמה של רוסיה ואוקראינה וארצות הברית עם איומים של נשק גרעיני, וגם אצלנו במדינת ישראל יש חושך פיזי נוראי עם הפיגועים והתפרעויות של הערבים בהר הבית ובכל הכפרים שלהם והרקטות מעזה, וגם יש חושך נפשי בכל העולם, גם אצל יהודים וגם אצל גויים, ושואלים איפה אלוקים, איפה בורא עולם, ומבחינה נפשית מרגישים שאלוקים עזב את העולם ולא משגיח עליו. וזה החוק והסימן שאומר הרמח"ל הקדוש. בזמן שאלוקים הולך להביא את הגאולה ואת המשיח ואת האור לעולם בגאולה הקרובה, ואז גם לגויים וגם ליהודים יהיה אור ושמחת עולם, אז קודם לכן יש חושך גם לגויים וגם ליהודים, כי לשניהם הולך להיות אור ענק וגאולה עם כל הטוב שהשם הוא האלוקים משפוך ברוב חסדו על כל העולם בגאולה. עכשיו, עם ישראל היקרים, אני יוסף וקסמן נשבע לכם בשבועה חמורה מאוד שהמשיח מגיע בימים הקרובים, גם אם זה כמה ימים אחרי חודש ניסן. ואני נשבע על סמך מה שמשה רבינו מסר לנו את הסימנים לגאולה בתורה שבעל פה, וגם על סמך הנבואות שהשם נשבע על הגאולה לישעיה הנביא, וגם נבואות יואל, וגם על סמך 28 חלומות וחזיונות שחלמתי בלילה לקראת הבוקר, לא מהרהורי ליבי,
על הגאולה וקיבוץ גלויות ואותות ומופתים שיהיו בגאולה. וכל חלומותיי אמיתיים, על פי סימני הגמרא והאורחה עם הקדוש. היו לי 28 חלומות וחזיונות שצמררו אותי יותר ממוות קליני, כי זה ממש מלאך שמגלה את העתיד לנשמה ולנפש שלי, כמו שכתוב, בחלום אדבר בו, שזה על ידי מלאך, שהשם הוא האלוקים שולח מלאך שמגלה את העתיד לאדם מסוים. ושתדעו, עם ישראל היקרים, שהשם הוא האלוקים ברא את העולם הזה בעשר מאמרות, בדיבור בלבד. השם הוא האלוקים ברא עולם שלם. אז גם בגאולה זה עניין של דיבור אחד, של השם הוא האלוקים, שיאמר, תהיה גאולה, ומיד יהיה את כל התהליך שאני מסביר בסרטון שלי בשם, בלעדי בכל הרשת של 46 דקות. אבל תהליך הגאולה עד התגלות משיח בן יוסף יהיה 15 דקות. אולי קצת יותר. אז תדעו שהאצבע של אלוקים, ברגע זה שאני מדבר איתכם, קרובה לכפתור שרשום עליו, גאולה משיח, מרחק של פחות מחצי סנטימטר ללחיצה, ומיד המשיח יתגלה. אז עם ישראל היקרים, לא נעשה את אותה טעות שעם ישראל כבר עשו, שהשתחוו לעגל הזהב. בגלל עיכוב של 24 שעות, יום אחד. אז בואו כולם ביחד ונלחם בכל כוחות הנפש עוד כמה ימים בודדים עד שהמשיח יתגלה. לא משתחווים לעגל הזהב, אלא שורפים אותו, כמו שמשה רבנו עשה אחרי שעם ישראל השתחוו לעגל הזהב. אז אנחנו נשרוף את עגל הזהב בלי להשתחוות לו, כדי שלא נגלה פתאום שרק היינו צריכים לחכות עוד 24 שעות, עוד יום אחד למשיח. שאלוקים ייתן לכל עם ישראל כוח של אמונה וביטחון בחסד האינסופי של השם הוא האלוקים עד הגאולה הקרובה. ואני יוסף וקסמן משתתף בכאב של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל, ובכאב של הגלות הארוכה של כל עם ישראל וגם של הרבה גויים. ואני מבטיח לכל עם ישראל בכל העולם שמי שנרשם למינוי לערוץ שלי ועושה לייקים ומפיץ את הערוץ שלי בכל דרך אפשרית, אז הוא מקיים את כל 613 מצוות התורה בפעולה אחת. ניפגש כל עם ישראל בגאולה הקרובה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז תדעו שהאצבע של אלוקים, ברגע זה שאני מדבר איתכם, קרובה לכפתור שרשום עליו, גאולה משיח, מרחק של פחות מחצי סנטימטר ללחיצה, ומיד המשיח יתגלה. אז עם ישראל היקרים, לא נעשה את אותה טעות שעם ישראל כבר עשו, שהשתחוו לעגל הזהב. בגלל עיכוב של 24 שעות, יום אחד. אז בואו כולם ביחד ונלחם בכל כוחות הנפש עוד כמה ימים בודדים עד שהמשיח יתגלה. לא משתחווים לעגל הזהב, אלא שורפים אותו, כמו שמשה רבנו עשה אחרי שעם ישראל השתחוו לעגל הזהב. אז אנחנו נשרוף את עגל הזהב בלי להשתחוות לו, כדי שלא נגלה פתאום שרק היינו צריכים לחכות עוד 24 שעות, עוד יום אחד למשיח. שאלוקים ייתן לכל עם ישראל כוח של אמונה וביטחון בחסד האינסופי של השם הוא האלוקים עד הגאולה הקרובה. ואני יוסף וקסמן משתתף בכאב של כל יהודי ויהודייה מעם ישראל, ובכאב של הגלות הארוכה של כל עם ישראל וגם של הרבה גויים. ואני מבטיח לכל עם ישראל בכל העולם שמי שנרשם למינוי לערוץ שלי ועושה לייקים ומפיץ את הערוץ שלי בכל דרך אפשרית, אז הוא מקיים את כל 613 מצוות התורה בפעולה אחת.
ניפגש כל עם ישראל בגאולה הקרובה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.